חזרנו הישר למעצב השיער אריק מיוס ולתסרוק את הערב שלו. אנחנו כאילו נתנו לך הפסקה, אבל אני ראיתי שתוך 2 דקות אתה כבר סיימת את כל הסיפור. אז מה בעצם עשינו כאן? הייתה צמה? הייתה צמה. ליפפנו? צמה ליפפתי, הוספתי סיכות סבתא פשוטות. אני קוראת לזה תסרוקת בלרינה, זה תמיד נראה קלאסי. בעצם עם סיכות סבתא פשוטות מכניסים, וזה מה שאני אוהב בלעבוד בתהליך הזה, שזה לא מתקשה, ואז יותר קל לכם לעשות את זה בבית לבד. אם אני אעשה את זה בבית זה יראה ככה? זה יכול לראות ככה, באמת, בלי הרבה... אימון 2. אימון 2 באמת את תגיעי לתוצאות. עכשיו תראה, אני יודעת שפעם, אולי גם היום, היה נהוג בתסרוקות כאלה, ישר לפוצץ את השיער בספרי כדי לשמור על התסרוקת, ואז היה לזה איזו תחושה שאם ניגע בשיער הוא יישבר. מרוב שזה היה מקשה את השיער. יש פתרונות קצת יותר ידידותיים? אז זהו, יש לי, קודם כל, לסיום של התסרוקת הזו, אני משתמש בספרי של חברת השמן המרוקאי, שבעצם מה שהוא עושה, מה שאני אוהב בו, שהוא מקבע לי את התסרוקת, מצד אחד, מצד שני הוא משאיר את השיער עדיין אוורירי, עדיין נושם, לא עם הג'ל הדביק הזה שאז באמת היו מסתובבות איתו, וזה היה נראה כאילו הם לא יכולות לזוז עם הראש. בעצם מה שאנחנו עושים זה פשוט להתיז את זה מרחק של 20 סנטים, זה מקבע את כל השיער לאורך כל הערב. אפשר להדביק מעט את כל השמוצים הקטנים. ובעצם יש לך תסרוקת ערב ב5 דקות. אליפות. תודה רבה לך, וגם לאלה. את חייבת לצאת לבלות היום עם התסרוקת הזאת. אל תבזבזי.